לאחר כשנתיים של פעילות בארץ, יש סיכוי שסוף סוף המותג גאפ האמריקאי יצא מתרדמתו האופנתית והכלכלית. בימים אלו נחתמת עסקה שבה מועבר המותג לידיים של ג'וי שוובל, הבעלים ויושב הראש של קבוצת גוטקס ישראל. גאפ הוא עוצמה גדולה בעולם, ואנחנו חושבים שאנחנו יכולים להחזיר אותו ולהרים אותו למצב פנטסטי בארץ. מה התוכניות לעתיד? איך עושים את זה יותר טוב? אנחנו נביא את גאפ, בנאנה רפובליק ואולד נייבי למיקומים חדשים, לוקיישן זה הכי חשוב, אחר כך נשנה את הנראות של החנות, את הסידור בתוך החנות, נביא אופנה יותר טרנדי ויותר מתאים לקהל הישראלי. מחירים? המחירים, אנחנו הגענו להסכמה עם גאפ ארצות הברית, שהמחירים יוזלו בכ-20% החל מהעונה הבאה. כמה חנויות אתם מתכוונים לפתוח לגאפ? כרגע יש 5 חנויות גאפ, אנחנו חושבים שזה יכול להגיע ל-15-20 חנויות גאפ, וגם בנאנה רפובליק ואחר כך אולד נייבי. אוקיי, בראש השנה אתם רוצים להכניס את בנאנה רפובליק, מה הלוקיישן הראשון שתבחרו בו? כרגע אנחנו לא סגורים על לוקיישן מסוים, אבל עוד מעט אנחנו... נו, בכל זאת, פריפריה, מרכז, דרמת אביב, דיזנגוף סנטר. חייב להיות מרכז. יש המון המון רשתות זרות שנכנסות בשנים האחרונות לישראל. יש מקום לכולם, זה לא נהיה צפוף? השוק אופנה הוא כ-12 מיליארד שקל בשנה, הוא גודל טבעי 3-4% בשנה. יש מקום, אולי אין מקום לכולם, אבל הגדולים והחזקים ואלו שיודעים לעבוד ינצחו ואחרים פחות. אתה לא מודאג שהמותגים שלך יתחרו בינם לבין עצמם? בכלל לא, לכל אחד יש את הנישה משלו וכל אחד מתאים למשהו אחר וכל אחד מצליח.